אמר דברים מפרשת השבוע, פרשת פנחס. בכבוד. ויאמר אדוני אל משה, עלה אל הר העברים הזה, הר נבו, ראה את הארץ אשר נתתי לבני ישראל, וראית אותה, ונאספת אל עמך גם אתה, כאשר נאסף אהרון אחיך. למה? כאשר מריתם פי במדבר צין, במריבת העדה, להקדישנו במים לאליהם, הם ממריבת קדש, מדבר צין. צריך להבין למה הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו לעלות אל הר העברים ולראות את הארץ. לא מצאנו לפני כן שמשה רבנו פונה לקדוש ברוך הוא ומבקש ממנו לעלות ולראות את הארץ. מדוע? אנחנו רואים את זה אותו דבר לפני שבועיים בפרשת חוקת, אצל אהרון, שהוא היה שותפו של משה רבנו לחטא של מי מריבה. כאשר מגיעים על גבול ארץ אדום, אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, יאסף אהרון אל עמיו, כי לא יבוא אל הארץ אשר נתתי לבני ישראל. אז מדוע גם כאן הקדוש ברוך הוא לא אומר למשה רבנו, אנחנו עומדים להיכנס לארץ, הגיע זמנך להיפטר, וזהו. למה הקדוש ברוך הוא אומר לו לעלות אל הר העברים ולראות את הארץ? אלא שחז"ל אמרו בגמרא בירושלמי שדברי תורה עניים במקומם ועשירים במקום אחר. כלומר, התורה לא תמיד מפרטת את כל הפרטים של הסיפור במקום אחד. התורה כותבת את עיקרו של הסיפור, ולפעמים פרטים מסוימים התורה משלימה במקום אחר. היכן התורה משלימה את הפרטים של מדוע בעצם הקדוש ברוך הוא נותן משה רבנו לעלות ולראות את הארץ? בפרשת ואתחנן. בפרשת ואתחנן משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, ואתחנן אל השם בעת ההיא לאמור, ברנה ויראה את הארץ הטובה אשר בעבר הירדן, ההר הטוב הזה והלבנון. אומר לקדוש ברוך הוא למשה רבנו, רב לך, אל תוסיף לדבר אליי עוד בדבר הזה, עלה ראש הפסגה ושא עיניך ימה וראה בעיניך, כי לא תעבור את הירדן הזה. כלומר, משה רבנו מבקש שתי בקשות. דבר ראשון, ברנה, לעבור את הירדן ולהיכנס לארץ. דבר שני, ויראה את הארץ הטובה. הקדוש ברוך הוא נענה חלקית לבקשה שלו להיכנס לארץ. הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אל תוסיף לדבר אליי עוד בדבר הזה, אבל רצית לראות את הארץ הטובה, עלה ראש הפסגה. כאן בפרשה שלנו התורה לא מספרת את כל הסיפור, אלא רק אומרת לנו שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, עלה אל הר העברים הזה, הר נבו. אותו דבר גם כן בכיוון הנגדי. בפרשת ואתחנן התורה לא מפרטת לנו את ההליכים שקדמו למינויו של יהושע, אלא וצו את יהושע וחזקהו ואמצהו. מה פתאום? התורה לא מפרטת לנו. בפרשה שלנו התורה מפרטת שמיד לאחר שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו שהוא לא נכנס לארץ, אומר משה רבנו לקדוש ברוך הוא, יפקוד השם אלוהי הרוחות לכל בשר איש על העדה. משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, אוקיי, אני לא נכנס, תמנה מישהו אחר, כדי שלא תהיה עדת השם כצאן אשר אין להם רועה. זה התורה מפרטת לנו כאן, ובפרשת ואתחנן התורה לא מפרטת לנו. משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, אלוהי הרוחות. המונח הזה, אלוהי הרוחות, צריך להבין מה המשמעות שלו. הוא מופיע בעוד מקום אחד בתורה, בפרשת קורח. שם גם כן אומר משה רבנו לקדוש ברוך הוא, אל אלוהי הרוחות לכל בשר. מה המשמעות של אלוהי הרוחות? אז רש"י מביא את המדרש, תנחומה, אומר המדרש, מה זה אלוהי הרוחות? למה נאמר? אומר המדרש, שמשה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, גלוי וידוע לפניך דעתו של כל אחד ואחד, ואינם דומים זה לזה. מנה עליהם מנהיג שיהיה סובל כל אחד ואחד לפי דעתו. כלומר, קשה למצוא מנהיג שכולם מרוצים ממנו, שהוא מקובל על כולם. לכן אומר הקדוש ברוך הוא, אומר משה רבנו לקדוש ברוך הוא, אתה, אלוהי הרוחות, אתה יודע את רוחו של כל אחד ואחד, את דעתו של כל אחד ואחד, אתה יכול רק למצוא מנהיג שיהיה מתאים, שיסתדר עם כולם. אבל אפשר להסביר את זה בדרך אחרת. אומרת הגמרא במסכת גיטין, הגמרא מספרת שם על רב הונא ורב חיסדא שהיו יושבים, ופתאום בא לפניהם מורה אחר שקראו לו גניבה, הוא רב גניבה. כשהוא מתקרב לפניהם, אומר אחד מהם לחברו, בוא נקום מפניו של גניבה, כיוון שהוא אדם גדול, הוא תמיד חכם גדול. אומר השני, מה, מפניו של גניבה אנחנו נעמוד? הרי הוא בר מחלוקת. גניבה הייתה לו מחלוקת גדולה עם מר עוקבא שהיה ראש הגולה, והוא רצה להעביר את ראש הגאולה מהכהונה שלו. אז הוא אומר, מה פתאום נקום מאדם שהוא בר מחלוקת? תוך כדי שהם מתווכחים, מגיע גניבה אליהם, שואל אותם גניבה, על מה אתם, במה עסקתם, במה דיברתם? אומרים לו, עסקנו ברוחות. נשאלת השאלה, מה, איך רב הונא ורב חיסדא, מה הם משקרים לו? אומרים לו שעסקו ברוחות? הרי הם עסקו בגניבה, הם עסקו בשאלה אם לקום מפניו או לא לקום מפניו. אז מה פתאום אמרו לו ברוחות? ומה פתאום אמרו לו ברוחות? למה אמרו לו בפרה? כלומר, כל מיני דברים אחרים. מה הרעיון שאמרו לו שהם עסקו ברוחות? אז אפשר להסביר את זה. המשנה אומרת, במסכת אבות, כל שרוח הבריות נוחה ממנו, רוח המקום נוחה ממנו. וכל שאין רוח הבריות נוחה ממנו, אין רוח המקום נוחה ממנו. וגם הגמרא במסכת יומא אומרת שאדם צריך שיהיה שם שמיים מתאהב על ידו, שיהיה קורא ושונה ומשמש תלמידי חכמים, ויהיה מסעו ומתנו בנחת עם הבריות. ואז מה אומרים עליו הבריות?
אשרי אביו שלימדו תורה. אבל מי שקורא ושונה ומשמש תלמידי חכמים, אבל אין משאו ומתנו באמונה עם הציבור, וגם אין דיבורו בנחת עם הבריות, מה אומרות עליו הבריות? אוי לו לפלוני שלמד תורה. כלומר, לא מספיק ללמוד תורה ולקיים מצוות, צריך גם כן שיהיה דרך ארץ עם האנשים, כדי שיהיה שם שמיים מתקדש על ידו ולא מתחלל על ידו. לפי זה אנחנו יכולים להסביר ככה: גניבה מצד אחד הוא היה תלמיד חכם גדול, רוח המקום נוחה ממנו, אבל מצד שני גניבה הוא היה בר מחלוקת, אז רוח הבריות אינה נוחה ממנו. רב הונא ורב חיסדא מתווכחים האם לקום מפניו כיוון שרוח המקום נוחה ממנו, כיוון שהוא תלמיד חכם, או לא לקום מפניו כיוון שרוח הבריות אינה נוחה ממנו. ומה הם עוסקים? הם עוסקים ברוחו. איזה רוח להעדיף? האם להעדיף את רוח המקום או להעדיף את רוח הבריות? ואם כן, כאשר אומרים לו שהם עוסקים ברוחות, הם צודקים, הם לא משקרים, הם אומרים משהו שהוא נכון. אותו דבר אנחנו יכולים להסביר את זה אצל קורח. קורח מצד אחד הוא היה תלמיד חכם גדול, אומרים חז"ל במדרש, וקורח שפיקח גדול היה מה ראה לשטות זו. אז כלומר אצל קורח גם כן רוח המקום נוחה ממנו, אבל מצד שני הוא היה בר מחלוקת, רוח הבריות אינה נוחה ממנו. פונה משה רבנו לקדוש ברוך הוא ואומר לו: אלה אלוהי הרוחות וכל בשר, אתה הקדוש ברוך הוא יודע שמנהיג צריך להיות לא רק עם רוח המקום נוחה ממנו, אלא צריך שיהיה לו שתי הרוחות, גם את רוח הבריות נוחה ממנו. ואותו דבר גם כן בפרשה שלנו. משה רבנו, לאחר שהקדוש ברוך הוא אומר לו שהוא לא נכנס לארץ, אומר משה רבנו לקדוש ברוך הוא למנות מנהיג. אבל איזה מנהיג? לפקוד השם אלוהי הרוחות לכל בשר, שאותו המנהיג יהיה גם רוח המקום נוחה ממנו וגם רוח הבריות נוחה ממנו. בהלכה יומית אנחנו מסיימים